ולוג מסיום 7. אני ממש רוצה לנסות להכין ביצת עין ענן. זה משהו שרץ מלא בטיק טוק. כל מה שאני צריכה זה פשוט לשבור את הביצה. אמא, אמא, אמא. להוציא רק את החלבון, מה זה הצהוב ומה זה הלבן. כדי שאני לא אצא סתומה, אני אעשה גוגל. כן! חלבון זה הלבן. אני לא יודעת למה אני מלמדת אתכם, אני בטוחה שאתם יודעים את זה. והחלמון זה הצהוב. איך אפשר לזכור את זה טוב? החלמון נשאר כאן, והחלבון נוסיף לו טיפה מלח. עכשיו אני פשוט צריכה להציף את זה. כרגע זה נראה כמו רוק, שזה פחות אסתטי. זה מזכיר לי את הקפה קוריאני ש... הייתי צריכה להרבב את זה כל כך הרבה זמן. אני לא יכולה להמשיך. אני לא בכושר. אני אקח משהו שהוא קצת יותר צר. אם זה יהיה כאן, אולי יהיה לי יותר קל. אתם מבינים את הראש שלי? יולו! נו באמת, בשביל מה אני צריכה את זה? בוא נארוז הכל ונחזור לנתניה. מי זוכר מאיזה סדרה הזאת? זה נהיה מוקצף יותר מהר עכשיו. אני אראה לך. אמא! אופס. כמו קצפת. נשים את זה על אש קטנה, כי אנחנו לא רוצים לשרוף את הענן. הנה בבקשה, אופלח. אשכרה זה החלבון, שתבינו. אני אעשה כאן מקום באמצע, עכשיו אני מוסיפה את החלמון. אופה, וואו! יואו, איך אני גאה בעצמי, זה נראה מה זה יפה. עכשיו אני צריכה לחסות את זה לקצת זמן עם המכסה. אני מתרגשת לראות איך יצא, מה אתם אומרים, יצא טוב? בואו נראה מי מכם סומך עליי. אומייגאד, ציפור על החלון. ציפי, ציפייה! הנה, שומעת אותי. מה קורה, נשמה כפרה עלייך? זה ממש תפס נפח. אוי, אוי, מה קורה פה? לא, למה זה מתכווץ? אוי, זה נשרף טיפה מתחת. השארתי את זה יותר מדי זמן במחוות, הייתי צריכה להוציא את זה בזמן. לא נורא. קיצר כישלון, מי ששמח עליי אז סורי לאכזב. לא יודעת מה איתכם. אבוקדו זה החיים. הלב שלי עשוי מאבוקדו. אני אשים את זה בטוסטר. מוש, מוש, מושלם, מושלם. אני בסוף אבנה שיר על מוש מוש. אוקיי, גרל. עם השמאלה. וואי, זה תמיד מוריד לי את הלב. אני אכין גם שוקו. אני אוהבת את הדברים החמודים האלה. פעם אני אעשה את זה נגד ההוראות. איזה פושעת אני. אני קודם אשפוך את כל התכולה. פצפוציאדה שיש כאן. ואני אשפוך הרבה מים רותחים. להרבב. זה נמס. יואו, יש לי ריח טעים. טיפה לסויה וניל. לא יותר מדי, לא לעוף על עצמי. והדובדבן שבקצפת. לוקחת את השוקולד. שמה אותו כזה שליחט. מאחורי השוקולד יש מרשמלו. בוא נטביע את זה. תטבע. תראו מה עשיתי לו, מסכן. אני אחצה את זה. איך אני אוהבת את המראה הזה, וואו. וואי, הביצה כבר התקררה, אני עובדת כזה לאט. עכשיו אני פשוט אחתוך לעצמי. חתכתי את זה לריבועים, ואז אני כאילו לוחצת מאחור, אתם רואים? ואז כאילו, איזה יופי. וואי, אני מה זה לא יודעת להכין אוכל אסתטי? בסופו של דבר, בסוף אני אוכלת הכל, אז זה לא באמת משנה איך זה נראה. מוש מוש, זאת הארוחת בוקר שלי. בוא נטעם. גן עדן. בוא נבדוק איך הוואנה בי ענן שלנו. לפחות זה יצא לי טוב שהצהוב נוזל. יש איזה טעם אחר כשזה ענן. בביצת עין משודרגת כזאת. אם אתם מנסים את זה תתייגו אותי, שאני אראה איך יצא לכם יותר טוב ממני. אני לא הולכת להיות לבד היום. לשם שינוי הפעם אני הולכת לפגוש אנשים. אני מתרגשת. אני מרגישה שאני רוב הזמן בבית. אני כן מאוד אוהבת את הלבד שלי, אבל אני כן זקוקה לפעמים ל... קצת חברה. אני עכשיו מתארגנת לצאת לשוזי בוזי. מי שצופה מלא זמן יודע מי זאת. בוא נראה אם אתם זוכרים מה השם של האמיתי. המאמאנה פאקה CEO. אני לא חושבת שהאודם הזה יפה עליי. זה מזכיר לי קצת את מיכל הסנובית. מיכל הסנובית, תזכרו את השם, יפה ומושלמת, מהפנטת גברים. וואי, לא זוכרת את השיר כבר. אתם זוכרים את השיר? מי צפה בבושות שעשיתי? הקרינג'. אז בואו, אני מתנצלת, כשאני לבד אני מתחרפנת, ואז אני מתחילה כאילו לדבר שטויות. הסרטון שהיה בפתיח הקודם של ולוגמס, טאג החברים הכי טובים, TheBFF טאג. וואי, פעם ביוטיוב היינו עושים מלא טאגים, שפשוט היינו צריכים לענות על כל מיני שאלות ש...
מישהו בנה. היום כבר לא עושים את זה. היום מה שפופולרי זה אתגר. זה סוג של אתגר, רק שזה בשיחה ולא בעשייה. ועשיתי את הטאג הזה עם החברים הכי טובים שלי מהיסודי, טל וליאור, שכבר הראיתי לכם אותם 1,000 פעם. איזה קטנים היינו שם! והיינו בישנים מול המצלמה. איך גדלנו מאז? איך החברות שלנו גדלה מאז? אנחנו תמיד ידענו שנשאר חברים. כל הזמן דיברנו על זה שבטוח אנחנו נהיה חברים ביחד עד איזה 120 שנה. ותמיד אמרנו, כשנהיה בני 20, נהיה יותר מגניבים וזה. והנה אנחנו בני עוד שנייה 30. אני יכולה לא לפגוש אותם כל כך הרבה זמן, ולדבר איתם משום מקום, וזה כאילו ממשיך מאותה נקודה. לא מתביישים אחד מהשני, אנחנו לא כועסים אם לא מדברים כל יום. זה חברות כזאת? נטולת אינטרסים. חברות אמת. אני באמת מאחלת לכל אחד שתהיה לו חברות כזאת. תגידו לי אם יש לכם חברים כאלה. וואלה, אני ממש רואה את עצמי בחתונה שלהם, ושכזה כל אחד שומר על הילדים אחד של השני. יש קטע כזה בחבורה של 3, שכאילו יש 2 שהם יותר אחד עם השני, ואז יש 1 שהוא כביכול טיפה לבד. וכן היו לי חברויות כאלה בעבר, אבל זה אף פעם לא קרה לי איתם. איתם תמיד הרגשנו 3 ביחד. מן הסתם יש לי עוד חברים ממש טובים, אבל הם כאילו איתי עוד לפני היוטיוב, עוד כשהייתי ביסודי, בייבי קטנה. מי שצדקה, עדן זוהר. בוא נחליף לבושניישן. מה אני אלבש? זה לא שאין בגדים, יש, פשוט הרוב זה לבית, לא ליציאות. נעשה כאן טרנזישן קטן וחמוד, וטדה! אז זה הלוק שלי להיום. אני אשים גם בושם על עצמי. וואו, שימי! נכנסתי לפה. האמת, מאז שעשיתי החלקה בשיער, אני לא נוגעת בשיער, כאילו שום מחליק, שום מסלסל. הוא גם ממש מסתדר לי, כאילו אתם רואים, אני הורדתי את השיער מקוקו, והוא נראה כאילו ישר. אתם יודעים, אחרי שמורידים קוקו, אז זה משאיר כזה את השיער עקום. גם שמתי לב שהוא טיפה רך לי מאז שהסתפרתי. טוב, מן הסתם, עברה 30 שנה. תראו אצל מי אני, שוזי בוזי, תראו איזה יופי, וואו איזה לוק, מי זאת הסטייליסטית הזאת, אה מיילו, אתם לא מבינים איך הוא מתנפל עליי, הוא חמוד, הוא אוהב את המצלמה, וואו, הוא רואה מצלמה ישר נדלק, מי זוכר את הסרטונים הישנים והמוזרים שלנו, וואו, הסרטונים כאילו עם כל הבעיות של החיות, סוגים של יוטיוברים, צריך לשחזר את זה, אבל נוסטלגיה, לא, לא צריך לשחזר את זה, את יודעת שלא, בקטע, מיילו, רגע, היא מתחרפן, יואו, אוי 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 אוי, תקשיבו, הוא יותר גדול ממיכל, בוא תעשה לי ילד, קדימה, אני מבסוט! יואי! תקשיבו, הוא יותר גבוה ממנו. מה זה? הוא מגיע לך לכתפיים! אופה, אופה! יש לו מלא אנרגיות. אם הייתי כלב, הייתי אתה. אוקיי. תן לי יד. איזה מאולף. וואו. אני הלפתי אותו. כל הכבוד. יס קווין. שב. תן לי יד. תדבר. תגידי לו נשיקה. עכשיו תן לי נשיקה. כך. בבקשה. הבאתי לו חטיף. כלב טוב. יד. יד שנייה. וואי, היום אנחנו מפנקות אותו בחטיפים. כל הכבוד, שב. תדבר. נשיקה. וואי, איזה מלך. הוא מבין עברית. יואו. תאכל אותה. איך חריר. יואו. טוסיק! וואו! אני מתה! כמו אימא שלו! הוא מת את טוסיק על המעלה! הוא אוכל אותי חברים! זהו, הוא אוכל אותי! אה, הצבת את החדר! עשית שינוי, פעם היה לך תמונה אחרת. מתי את מוציאה שיר? לא רומזת בכלל. Very soon! נראה לי עוד חודש כזה. אז יש לי כאן סקופ! תזכרו אצל מי שמעתם את זה פעם ראשונה. זה בפה שלו! מה? הוא אכל את השלט של המזגן, לא עושים ככה. מי לא? זה לא טעים, אם אתה רוצה עניתי. אני צריכה להיות כאילו ממש 24-7 בוואץ' עליו. וואי וואי. הוא מכניס דברים לפה. כמו תינוק. כמו אמא שלה. רגע, בן כמה הוא? שנה ו3 חודשים. אה וואי, איזה תינוקי. תראו איזה יפה שירה זה עיצבה כאן. עכשיו שוזי מתאפרת. לך תביא כדור. הופה. בואנה, הוא ממש מבין אותך. מוכן? ו... וואו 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 וואו, הוא הולך להביא לי את זה, אופה אופה אופה, יפה! יפה, לחפוץ, יפה יפה, כל הכבוד! וואו, תראי איפה הוא מלקק!
אני אסנזר את זה. אוי, איך הוא מזיז את הרגל? אוי, זה מאמי. He makes me happy. אין, הוא יכול ככה שעות. הוא פשוט נתקע בפוזה. אתה אייקון מהלך. הנה פלוג של מיכל. דידי כאן. היי. אנחנו בדרך כלל יום הולדת של אורי צרור, שהוא היחצן הכי צעיר, נראה לי בעולם, או שאני מגזימה, אבל אני יודעת שבארץ, וואו, בגיל כזה צעיר, כבר לעבוד בתעשייה. מדהים, מטורף. שוזי שלנו נוהגת, ויש לנו כאן שודים. גם את אור עם השיער הירוק שלו שבולט באור. הנה, הם מלא. למי שלא יודע, הם מאורסים. סוף סוף. ברוך השם. יאללה, מתי חתונה? של איתור. אור. למה אור? את קובעת. יאללה, אז אני קובעת במאי. תזכרו איפה שמעתם את זה. אין לנו מושג מה הולך להיות ביום הולדת, אבל בערך יהיו מלא כאילו אנשים מהרשת, מריאליטי. אני מקווה שיהיה אוכל כי אני רעבה. יהיה. הגענו! תראו מכאן! איזו יפה, איזה לוק! היא פתחה את שמה ראשונה, היא פתחה את שמה לפנייך. שלום לך! שלום! איך הולך הוולוג נוקה? כישלון! למה מהמם? אני, מה זה לא יודעת? היא עושה וולוג נוקה למי שלא יודע. זהו, נגמר. נכון, נגמר! נגמר חנוכה, זהו. ילד יום הולדת. מזל טוב! היי לכולם. מתרגש? מאוד, וואו. אתה בן 17? הזדקנתי. אתה יודע? באיזה גיל הכרתי אותך? יוזח שלי הקטן. כשהיית בן 14 או 13? לא, 13. אומייגאד. מיכל מצוב הגיע. הופה, הכוכבת שלנו, מיכל מצוב בן עלייך. ציבורית מספר 1 בישראל. ילד עם הולדת. איזה דוגמנית, וואו. פפרצי, פלאש, וואו. אה, יש כאן שמיכות, וואי. הוא עשה מגבונים עם הפנים שלו, איזה מגניב. אה, וקרמבו, יואו. נכנסנו. טוב, אני לוקחת כריך שניצל. תראו איזה יפה כאן, קישטו כאילו לקריסמס. זה הסנטה קלאוס שלנו. כתוב זה ברון יוסק, כתוב. וואו, בלון מאפן. ים ים ים. זה נראה לי אכיל. שימי, תעשה לה קסם לוולוג. וואו, מיכל בלי משקפיים. נורא כלום. נורא אותי. אין לי מה לעשות, אני לא רואה את הקטע, זה לא. תראי, נותן פה מכה, פה מכה. איזה דרמטית. למה אתה מתקדם? עכשיו תשכבי את בדיוק אחת, שתיים, תרימי איך אתה עובד? עם הכפיים! היי דף! תראו מי כאן! ליה וליצ'אם! ממש! תראו איזה ימותי ברור איזה יפות הן! אומייגאד! יאללה, תחזרו ליוטיוב. נחזור. בשבילי. שלום! אני לא יכולה לבדוק. כל פעם היא שולפת עליהם מצלמה, אני לא רואה את התוצרים, אני אף פעם לא רואה מה קורה. רק יודע שהם מצלמים אותי, לאן זה הולך, אני לא יודע. מה לעשות? כמה זמן לא ראיתי אותך? בפרק הקודם ראית אותי. נכון. השאלה אם זה עבר עריכה, את זה אני כבר לא יודעת. לא, אתה נשארת. זה היה מלפני 100 שנה, מי זוכר? אז עכשיו עוד פעם, אז עכשיו עוד פעם. ושלום גם לאמיר ולגל. בוא נעשה טיקטוק כולנו, 3-4 וטיקטוק. אהלן שלום, בולס דומה. יפה. אני לא ידעתי שכולם יגיעו, ליטרלי מלא אנשים שאני מכירה כאן. מיכל, את נהדרת, רק את מסוגלת להיות ביום הולדת עם מצלמה, זה נהדר. כן, אני מרגישה קצת פדיחות, כי אז אנשים מסתכלים. תראו מי כאן! נעשה לנו חיקוי. של מי? מי שבא לך, אביבית. בואו. עכשיו לי. אתם שמים אותי רק 10 דקות ואני מסיימת את זה כאן. וואו. זהו, הלך. מוכשר שלנו. חיים שלי, את. יום הולדת נגמרה, היה סופר כיף, נכון?
אימאלה! אורי הביא לנו שקית הפתעות, בוא נראה מה יש כאן. יש לנו כאן משקה בטעם קוקוס, עוגת אוראו עם הפנים של אורי, וואו, איזה השקעה. יש כאן סיכה מיוחדת, שהיא של וריאטי לילדים בעלי צרכים מיוחדים. והיה שם צלם שצילם אותנו תמונות ממש יפות, אומייגאד. יש כאן שפתון ללחך את השפתיים. האמת שאני בדיוק צריכה. וגם לגברים, אני גם יכול שזה עושה צבע. כן, בטח. אין דבר כזה לנשים לגברים. זה לא עושה צבע? זה לכולם, לא, זה בלי צבע. תמיד בחורף, השפתיים שלי ממש יבשות, אז אני כל הזמן שמה שפתון. אוקיי, אני בחיים לא הייתי בבלוג, זו פעם ראשונה שלי, אז אני רוצה להגיד את הדבר הכי חשוב שצריך להגיד בבלוג. מה? תעשו לייק, תעשו סאבסקרייב, תגיבו, תירשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון ותביאו לי סושי הביתה. תביאו לה, לגמרי. אני בעד, גם לי בבקשה. סתם. וואי, איך בא לי סושי עכשיו? יואו, אור שם לי שירים של One Direction. The story of my life. טוב, אני אפשר, אני לא אשיר. וואי, היה לי פיוק. היה לי ממש פיוק ארוך. תקשיבי, בצדק, השעה עכשיו 1:24 בלילה. אנחנו חוזרים הביתה, אני הולכת לישון. גם את, כולנו בעצם. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו בננה ירוקה. אוקיי. זה יכול להיות שאני אומר להגיב את זה. תגיבו את זה. שיהיה לכם יום נפלא, אל תשכחו לחייך ו... לילה טוב! I love you. Bye.